לסגור את המתיקה. אני רוצה להמשיך לסגור את המתיקה, שני. אני רוצה להגיע ל-50 אחוז. קו של הכתף. אוקיי? לא קרוב מדי, היד הזוף לא קרוב מדי, לא לעשות כאלה דברים. קצת רחוק מהגוף וסגור, לא פתוח. הרבה עושים כאלה דברים. אחת, סגר, פיץ', פני, וסגור, סע. אוקיי, לשים לב לא כאלה ולא כאלה. לחלקים ומפה
קאצ'י, אני פה. קיץ', כמו מסמר שיש פה. ניק, סן. שתי הידיים מקבידות. בצורה הזו הזרת מגיעה למפתח הלב ובגובה העיניים. לא זווית כזו, פחות 90 מעלות. אוקיי? חד וחזק. שש. איץ' ניק סן. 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 אותו דבר למטה. איץ' ניק סן. איץ' ניק סן. הרגל הזו קדמית, רגל שמאל קדמית, יד שמאל למטה. זאת תהיה עמידה. רגליים מקבילות. אוקיי, זה סוג של ריצה, אני רץ, רץ, רץ. וזה הדרך שלי לבלום. בום. ואחרון. קצת עוקף את קו האמצע. עם השוטאי. אוקיי. שו ארבע יש לנו כמה הגנות. שראינו מקודם ויש לנו תומה וושי מה זה הגנה פעם שוטו ושוטו סיבור גובה מצח וגובה מצעה איץ' ניק סן איץ' ניק סן בתוף עמידת סנצ'ין. עמידת סנצ'ין, עקבים חוצה, לא תהיה עמידה. איך נכנסים לתוך עמידת סנצ'ין? אני מזכיר מפה, לוי, איץ', רגל ימין, אם נכנסתי עם רגל ימין קדימה, יד ימין למטה, ניסה.
ניסן. אם אני אכנס עם, אתם עושים איתי מראה, איץ' ניסן. מה לזה אני? נכנס את העקה. איץ' משקל על הרגל הזו. ני, ובסוף התנועה גם העקב יוצא. גובה כתף. אוקיי. ודי סגור בו. קו הכתפיים. בסדר? פה הוא קצת מתקדם בתוך סנצ'י. אוקיי? שיהיה. איץ' ני. בואו נחלק את זה. איץ' ני סן. איץ' ני סן. איץ' ני סן. איץ' ני סן. אוקיי. שלוש את זה, לא אתייחס לזה, אנחנו מתקדמים קצת, מכה מכל מכה, ננסה לראות את עצמכם. קיו עשר. מי? סן. שי. בו. בו. קדן. סיץ'. Hatch. Co. Jo. Then we will need cadet. קצת באלכסון. איץ' ניסן. למפתח הלב. שיט. רוח כזה. קצת למטה. פוגעים עם החלק הזה. גו. יון טו גו. קיבה דאץ'. הייתי עושה עוד אחד. פעם. אוקיי. יד יורדת. ומייגרי ג'ודה. אני נכנס לזה. איץ' מי צ'ודן סן פה שי גו אופ סיץ' בתוך גובה העיניים
סוסית לגרון, ארבע אצבעות, יון הוא מקיטה, ארבע אצבעות בצורה הזו. ובעיתות, מוושי גרי, מוושי גרי, קנצצו גרי, יוקו גרי. קיו חמש. מוושי גרי, צ'ודן, מוושי גרי, צ'ודן, מפור, רוב, על הצ'וסוקו, ביתה הבאה היא סיבוב, על הצ'וסוקו, ומפור, להכניס את הרגל, אם אני פה, להכניס את הרגל, רגל שנייה, קיו חמש, קיו ארבע, שלנו פעם לתוך הבריח להרקה לבית החזה והצלעות, יד מתיישרת, מכה ללסת הגנו, ג'ודן, ג'ודן מוקה, מעלה יותר, אוצ'י מוקה, סוטו מוקה. דן בריי. שוטו מוושי מוקה. בעיתות. יוקו גרי ג'ודן, מוושי גרי ג'ודן צ'וסוקו, מוושי גרי ג'ודן הייסוקו, סיבוב באיזה צורה שרוצים, ואושירו גרי ג'ודן. שבא מלמטה למעלה, סן, ג'ודן, שיר, צ'ודן, אושירו, אורוצ'י, מפה, הגנות, שוטו ג'וג'יוקה, שוטו ג'וג'יוקה, ו... הבעיטות שלנו בעיטות עם העקב, ג'ודן, ג'ודן, כאילו מישהו על הרצפה ואני סוג של דורך עליו, ובעיטה גבוהה, ברך מתקרבת כמה שיותר, ובעיטה גבוהה לגובה הסנטר למישהו שמאוד קרוב אליי, זאת היא הבעיטה עם הצ'וסוקו, דומה למייגרי, אבל מייגרי תהיה רחוקה יותר, זאת בעיטה קרובה יותר. שתיים, לגרון, לחזה, לפנים, לאוזן, לתקשרת, היי טוב, צ'ודן, ואגרוף לסנטר, מפה הגנות, פה כן, צ'ודן, צורה הזו, גדן, אנחנו עושים בעיטה כפולה, קודם עם הרגל הקדמית ואז עם האחורית,
מהמקום בעיטה עם הרגל הקדמית, בעיטה בהתקדמות, ובעיטה עם הרגל האחורית. עד כאן.